שלום חברים, אני יואב. בחודשים האחרונים יצא לחנויות הספר הראשון שכתבתי, ספר המתח משחק ילדים. אני אשמח לספר לכם איך הכל קרה. אז הכל התחיל בטריק בניו זילנד. שעות על גבי שעות של צעידה עם נוף מדהים והמון זמן לחשוב. במוחי קמו דמויות לחיים והעלילה הלכה ונרקמה. ברגע שסיימתי את הטרק, רצתי למחשב הקרוב ושפכתי את כל מה שהתבשל אצלי בראש. בשנה וחצי שאחר כך חשבתי על הספר ועל הדמויות כמעט בכל רגע ביום, ומצאתי את עצמי שעות על גבי שעות מול המחשב עובד על הספר. עד שיום אחד אני מרים את הראש מהמחשב ומבין שפשוט סיימתי. כמה שטעיתי. שלחתי את הספר להוצאות רבות, למרות שמראש אמרו לי שאין סיכוי שהם יתעניינו בסופר לא מוכר. ואכן, ההוצאות הגדולות, אחת סיפרו לי כמה הספר שלי נפלא, אבל לא מתאים להם. עד שיום אחד קיבלתי מכתב מהוצאת גוונים שאמרה שתשמח להוציא את הספר שלי לאור. עוד חצי שנה של עבודה, קריאות חוזרות של הספר, ליטושים, מגעות, והגענו לרגע המיוחל. הספר מוכן ויוצא לחנויות. האם פה הסתיימה הדרך? ניחשתם נכון, ממש לא. רק עכשיו גיליתי על כוחות השוק. ההוצאות החזקות שממש במקרה הן הבעלים של רשתות הספרים, מקדמות ומבליטות את הספרים שלהן ודוחקות את הספר שלי לפינה חשוכה ואחורית בחנויות הספרים, מבלי להיות פולני. הבנתי שכל העבודה שעשיתי תהיה לחינם אם לא אוכל לשווק ולקדם את הספר, כי בסופו של דבר המטרה שכמה שיותר אנשים יקראו וייהנו מהספר. אז כאן אתם יכולים להיכנס לעלילה בשתי דרכים. דבר ראשון, אתם מוזמנים לקנות את הספר שנמצא בחנויות צומת ספרים, חלק מחנויות סטימצקי, או דרך אתר האינטרנט שהקמתי עבורו. התגובות על הספר באמת מדהימות והנאה מובטחת. דבר שני שתוכלו לעשות, לשים כתף ולעזור לי להילחם על הצלחתו של הספר שלי מול הענקים של עולם הספרים. ממש כאן באתר. בכסף אני אשתמש כדי לקדם ולשווק את הספר וכדי שיגיע לכמה שיותר אנשים. המון תודה. מקווה שתעזרו לי להגשים את החלום שלי ושלא תשכחו לרוץ על החלומות שלכם בכל הכוח. מעכשיו, עתיד הספר תלוי גם בכם. מוזמנים ליצור קשר.